la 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 la. מן הכפר מוביל העירה בין רואים תלה וגדי לשירה וקול ישירה דילי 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 לילי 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 לילי. סמלנו על כתפינו ראשינו עטורים מקצות הארץ באנו הבאנו ביקורים מיהודה והשומרון מן העמק והגליל פנו דרך לנו ביקורים איתנו הך בטוף חלל וחליל הך בטוף חלל וחליל. שיבולת בשדה קוראה ברוח מעומס גרעינים כי רב ובמרחב ההרים יום כבר יפוח השמש כתר וזהב הורו אוי הורו שורו בני כפרים כמה הם בשק